שלום לכולם וברוכים הבאים לוובינר של אגם לידרים. שמי אורי גרינפלד, כלכלן ואסטרטג ראשי של אגם לידרים, ואני שמח שהצטרפתם אלינו. בחרנו לעשות את הוובינר הזה כדי לתת לכם קצת יותר מהידע שלנו בתקופה כזו של אי ודאות וחוסר שקט, אפשר להגיד גם בשווקים. החלטנו להוציא לפועל מדי פעם איזשהו וובינר העשרה בנושאים שונים, והיום איתנו ניסן דר, בנקאי השקעות, מנכ"ל UYI Capital, ואחד המומחים בארץ בתחום האנרגיה, שכמובן ידבר איתנו על הנושא החם ביותר שיש כרגע, וזה שוק האנרגיה העולמי. שלום ניסן. היי אורי. תודה רבה שהצטרפת. כיף. ואנחנו נתחיל, וחשבתי אולי שנתחיל בשאלה כנראה לפחות לעכשיו הכי מהותית, ואל תדאג, זה לא מתי המלחמה תסתיים, כי זה אף אחד לא יודע. גדול עלינו. איך נראה שוק האנרגיה היום? אנחנו שומעים המון דברים, כן עוברות אוניות, לא עוברות אוניות במצר הורמוז, יש פגיעה, מצד שני אנחנו רואים, יש מחסור, אומרים לנו בדלק מטוסים, אבל המטוסים טסים, יש פגיעה בשוק האנרגיה העולמי, אבל אנחנו לא באיזה קרייסס, אני זוכר את הסיפורים משנות ה-70 וה-80, של תורות בתחנות דלק. מה קורה בפועל כרגע, נכון להיום, ואולי גם איך זה שונה מאזור לאזור? כן. טוב, אז בואו נתחיל רגע עם הפריימרוק של העולם הזה. אנחנו בעולם האנרגיה, בשתי מהפכות מאוד גדולות שקורות בו זמנית. אחד זה החשמול של הכל, electrification of everything, כמו שקוראים לזה בעולם, ממכוניות ועד כמעט אין לך היום מוצרים מכניים, כמעט הכל הפך להיות חשמלי, וזה רק הולך וגובר. ובמקביל יש את עולם ה-AI עם הדאטה סנטרים וצרכני חשמל ואנרגיה אדירים. זה משהו ממש של השנה, שנתיים האחרונות? קצת יותר, זה כמעט עשור כבר, הם משתנים, לצורך העניין דאטה סנטרים של לפני 5 שנים, זה לא דאטה סנטרים של היום, אבל מהפכת החשמול של הרכבים נכנסה הרבה יותר חזק וכו'. אגירת אנרגיה, כל הדברים שנדבר עליהם. אז בכל הרקע הזה, משבר אנרגיה בינלאומי שני בתוך 5 שנים, זה אירוע שהוא לא פשוט. אני מדבר על הפלישה של רוסיה לאוקראינה, שכחנו מזה, אבל בדיוק, אבל היא הייתה מאוד משמעותית, אבל גם הרבה יותר לוקלית לצורך העניין, פגעה הרבה יותר באירופה וכו', יצר גלים כמובן, אבל היא לא הייתה מה שמצרי הורמוז היום, שמשהו הרבה הרבה יותר משמעותי. מצד שני, לפני שנגיע למי נפגע ואיך, כן חשוב להגיד שנכנסנו לצורך העניין העולם, השוק האנרגיה היה במצב הרבה יותר טוב כשנכנסנו לאירוע הזה. כלומר, אם אנחנו לוקחים את שוק הגז הטבעי לדוגמה, אז גם אחרי שהוא קפץ, אתה זוכר, היה בהתחלה, בתחילת מרץ, קפץ ל-50, היום אנחנו בסביבות ה-50 TTF, הולנד, חול, אז 50 יורו ליחידה נקרא לזה של גז, עדיין אנחנו ב-35 יורו פחות ממה שנכנסנו למחיר הגז הנכנס בפלישה של רוסיה לאוקראינה, אז זה היה 85 וקפץ ל-200. אז אנחנו לא באותם סדרי גודל של השקעות, נכון. היו הרבה מאוד השקעות, ב-25 אולי ה-C בעולם הגז וכו'. נכנסנו במצב טוב הרבה מאוד, בסין מלאים של נפט מלאים וכו', עתודות. אולי שנייה גם ננסה לעשות סדר. מה ההבדל הגדול בין גז טבעי לנפט, ועד כמה הם בעצם מוצרים תחליפיים? נפט זה, נקרא לזה, הרבה יותר הבסיס. גז טבעי הוא כבר משהו יותר חדש, עובד בלחצים גבוהים, משונה במצב נוזלי, יש לו מוצרים נלווים, נקרא לזה יותר מתקדמים, ולא רק בגלל שהוא מאוחר, לצורך העניין, סתם אם אנחנו לוקחים את הליום, עכשיו כולנו למדנו על זה ש-MRI עובד על הליום, וגם חשוב מאוד לתעשיית השבבים, אז זה מגיע מהעולם שהגז הטבעי, הנפט הוא הבסיס של הדשנים, פלסטיקה וכו'. אז הפגיעה בעצם במצרי הורמוז הייתה משמעותית מאוד, גם בנפט וגם בגז. בנפט אנחנו רואים פגיעה של מיליוני חביות ליום, משהו כמו 7.25 מיליון חביות נפט פחות ביום
בעיקר באזור אסיה של יבוא, שאתה רואה את ההורדה בצריכה וכו', אבל אתה רואה גם את ההתגלגלות של הדברים. כלומר, אם יש לנו את הנפט הגולמי שנכנס, יש לנו את התזקיקים שלו, שזה מה שאמרת, באמת, הדלק סילוני, זה מה שאנחנו פוגשים הכי מהר, וגם החברות, נקרא לזה הרגילות, חברות התעופה הרגילות, הן מתמחרות דינמי, אז הן מעלות מחיר וכו'. מי שהלואו-קוסט וכו' שמוכרים ב-$20-30 חצי שנה מראש, הם כבר משביתות מטוסים, ואתה יודע, הכלל הגדול, אם אתה לא מרוויח, לפחות אל תמכור יותר מדי, אז זה מה שקורה. כלומר, אנחנו רואים ירידה בכמות הטיסות. רואים ירידה אמיתית ופגיעה אמיתית בשטח. כן. למרות שתקן אותי אם אני טועה, כשנדברים על אסיה, אז בערך 80%, אולי בחלק מהמדינות אפילו יותר, מהנפט שהמדינות צורכות, סין, קוריאה, יפן, מגיע דרך מצר הורמוז, וברגע שזה נסגר, איך יש דלק? איך יש אפשרות בכלל לתעשייה לעבוד? אז קודם כל, סין הצליחה, דווקא סין במקרה, היא דוגמה למישהי שהצליחה להתמודד יחסית טוב, גם בגידול מאוד מסיבי של השנים האחרונות באנרגיה מתחדשת, וגם בעבודה על פחם, וגם בעתודות וכו', אבל שלא יהיה טעות, הם מוציאים נפט ממאגרים, זה לא יימשך לנצח, כנראה אבל שהם יצליחו להיות, אתה יודע, בסוף, יש פה איזשהו מהלך שטראמפ עשה, קצת הפוך על הפוך לאיראנים, בקטע שהוא אמר, אתם סוגרים את מצר הורמוז, אני גם סוגר את מצר הורמוז, ועכשיו כולם סוגרים את מצר הורמוז, ואז בעצם מנסים לראות מי האחרון שנשאר עומד, הרי זה הרעיון, ומי נחנק קודם. אז סין לצורך העניין לא תחנק קודם, אבל בהחלט אנחנו רואים שיש תיעדופים, אתה יודע, יש דפנס, יש רכבים, יש כל מיני דברים כאלה, אז יש תיעדופים, ואם אמרנו הדלקים, ואחרי זה התעשייה הפטרוכימית, אז התעשייה הפטרוכימית בעצם היא זאת שנפגעת, זה כלומר מהדלקים למוצרי ההמשך נקרא לזה, מפלסטיק ועד דשנים, קוסמטיקה וכו'. שם יש פגיעה, כלומר פגיעה אמיתית, חסר חומר גלם באופן מתמשך ודי חמור, ואתה יודע, אנחנו הכלכלנים נקרא לזה, רואים את הקשר הישיר בעצם בין העלויות הגדולות והחיסרון היום של דשנים, ומחיר החיטה של שנה הבאה, בסוף לא רואים את זה בדרך כלל, אין את הקשר, אבל פה הקשר הוא ישיר, בהודו כשחסר חנקן או דשנים אחרים, אז הסויה והחיטה וכו' לשנה הבאה תתייקר, אין חוכמה. זה משהו אגב שבישראל אנחנו לא הרגשנו את מחיר הדלק עולה בתחנות, אבל לא באותם סדרי גודל, וזה טוב קודם כל, ואנחנו צריכים לשמוח שכך, בעולם זה התמונה היא שונה, ובעולם התמונה היא שונה, ורואים את האינפלציה העולה משמעותית, ואני חושב שמה שמפחיד היום בעיקר, וראינו גם את התגובה בשווקים הפיננסיים לזה, מה שמפחיד את האמריקאים, בטח את האירופאים, בטח את האסייתים, זה ההשפעות העקיפות. זאת אומרת, מחיר הדלק עלה, ביום שהמלחמה תסתיים, מחיר הדלק כנראה ירד חזרה, הצרכן האמריקאי שנכנס ל4x4 שלו ונוסע, לא נעים, 3 חודשים לשלם הרבה על דלק, לא נורא, אפשר לשרוד כמה חודשים כאלו. אבל דברים אחרים, כמו שאתה אומר, פלסטיק, מזון באיזשהו שלב, שירותים שונים, למשל שירותי הובלה, בסוף הדלק של המשאית יתייקר, אז להוביל היום משהו יתייקר משמעותית בארצות הברית, ואלו דברים שלא יורדים כל כך מהר, במיוחד השירותים אגב. אבל ברגע שנהג המשאית, השכר שלו עלה, גם אם מחר המלחמה מסתיימת, לא כל כך מהר נראה את המחירים האלו יורדים. ואז אנחנו כבר מדברים על אינפלציה, בארצות הברית אנחנו עומדים לראות אינפלציה של, כבר רואים, 4%. באירופה אנחנו מדברים על 4%, על מספרים ששכחנו שקיימים מאז באמת הסיבוב הקודם של הקורונה, ולכן גם מתחילים לדבר על העלאות ריבית. עוד פעם, משהו שחשבנו שלא יקרה יותר, ושהריבית תרד, והכל יבוא למנוחה. אנחנו לא שם. ואני חושב שמעבר לבאמת האזורים, אז זאת אומר, אסיה נפגעת יותר. מה קורה באירופה? אירופה, כמו שאמרת, זה סיבוב שני כבר. נכון. אירופה נפגעת בעיקר מ-LNG, גז טבעי בעצם, שמגיע מקטר, אמור היה להגיע מקטר. הם השקיעו המון בשנים האחרונות, בעצם מאז שאוקראינה נפגעה, ביבוא
ב-LNG, במסופים, יכולת לייבא מארצות הברית, קנדה. אולי נסביר רגע את הרעיון שבניגוד לנפט שמכניסים למכלית עם צינור ומעבירים, LNG זה קצת טיפה יותר מסובך. LNG זה בעצם גז טבעי מקורר למינוס 160 מעלות, ואז הנפח שלו יורד. בקיץ, 160. הנפח שלו מתכווץ בפי 600, ואז אתה יכול לשנע אותו יחסית ביעילות, כי לשנע הגז ככה זה לא כל כך יעיל, אז אתה באמת דוחס אותו בצורה מאוד מאוד משמעותית. זה גם הבעיה בעצם במה שאתה חותר אליו, כלומר כמה מהר יוצאים מאירוע כזה. אז בהחלט יש פה כמה שלבים של בעיות. אם אתה אמרת על המכלית המשנעת או הסירה שמשנעת, אז יש דבר אחד שבאמת הדלק שלה יותר יקר. דבר שני, זה הביטוח שלה. ראינו השבוע סיבוב של לחימה של 24 שעות. אז עכשיו זה סטיקי, כלומר חברת ביטוח שצריכה לבטח את המכלית, זה לא שמחר היא תוריד פרמיות, כי היא לא יודעת מתי יהיה עוד פעם. האי-ודאות עצמה מייצרת עוד איזושהי עליית מחירים. ודאי, אז זה היגיון. אז זה. עכשיו אירופה במצב לא כל כך טוב, היא בהחלט נפגעת מעלויות הגז וכולי, אבל שוב, כמו שאמרנו, הגז גם אחרי קפיצה של 70% הוא ב-50. הגז האירופאי, 50 ליורו, זה הם ידעו כבר גם 200. הם יודעים להתמודד עם זה, לא אידיאלי, לא טוב. בתחילת האירועים, במרץ, הכלכלנים האירופאים חזו שפגיעה של התמ"ג של עד 1.3%, אם המיצר נמשך. הם אמרו 0.2 עד 1.3, אנחנו כמובן מתקדמים לכיוון ה-1.3. כן. אז זה בהחלט פגיעה, אבל שוב, זה לא פגיעה שאירופה לא יודעת להתמודד עם זה. אולי זה שהם נכנסו למשבר עם הפלישה של רוסיה לאוקראינה, אולי זה אפילו עזר במידה מסוימת, כי נכווית ברותחין, אז אתה... כן, סוג של, אני זוכר מהתקופה ההיא שהפאניקה גרמה לחברות לראות איך מתייעלים אנרגטית. משמעותית, היו סיפורים מאוד מצחיקים על שקרפור למשל, רשת הסופרים הענקית, הוציאה מלא ספר של הוראות, מתי להדליק את הפריזרים ומתי לכבות את האור, רק כדי להתייעל אנרגטית, אז אולי זה במידה מסוימת. חמל בריכות, היה שם סיפים, כן. ופה בישראל מצבנו יחסית טוב. בישראל מצבנו טוב, הוא יכול להיות יותר טוב, תכף נגיד עליו כמה מילים, אבל בעיקרון אנחנו חיים על גז שהוא שלנו, אנחנו פחות, והוא יחסית במחיר טוב וקבוע, אז זה מצוין. למרות שגם אנחנו עצרנו 2 משלושת האסדות הגדולות בתחילת המלחמה, זה פורסם, לוויתן וכריש היו סגורות, ואנחנו גם חיינו בעצם על עתודות, ושרפנו סולר וכל מיני פחם וכו'. אז כמובן שגם לנו, אתה יודע, יש take aways, נקרא לזה, אם אנחנו רוצים עצמאות אנרגטית, אז צריך לראות איך אנחנו מאחסנים לחירום, נקרא לזה גז פה, לא בים, אלא בקרקע, ויש אפשרויות איך אנחנו מגדילים גיוון מקורות, בעיקר אנרגיה חלופית, מתחדשת והגירה, ואז אנחנו נהיה במצב אפילו יותר טוב. אירופה עשתה את זה, היא השקיעה המון באנרגיות מתחדשות, זה עדיין, כלומר יש פה משהו שהוא קורה כל הזמן, אז הם נפגעים, אבל פחות נקרא לזה. עיקר הסיפור הוא דרום אמריקה, וכמובן יש את המרוויחים הגדולים, אתה יודע, מדינות אמריקה שמייצאות, זה ארצות הברית, ברזיל, קנדה, מרוויחות, רוסיה, מרוויחה... לפני שנעבור לעתיד, לנסות להעריך לאן דברים הולכים, עדיין בהווה, נראה שארצות הברית, ואולי כנראה, מה זה אולי? כנראה שזו הייתה האסטרטגיה של טראמפ גם ברמה מסוימת, ארצות הברית מרוויחה מכל הסיפור. היא מייצאת אנרגיה, הפכה להיות יצואנית גדולה, לאירופה, לאסיה, מחזקת מאוד את המעמד שלה, לא רק כיצרנית ומדינה מעצמה שיש לה עצמאות אנרגטית, שזה דבר נדיר יחסית, אלא גם כזו שבעצם מקומות אחרים בעולם יכולים להיות תלויים בארצות הברית. כן, אני לא רוצה לייחס חוסר אסטרטגיה נקרא לזה, אבל אני ככה קצת בספק אם מישהו חשב שביום הראשון של המלחמה ייסגרו מיצרי הורמוז, אני לא חושב שזה היה בתוכנית, לא שאלה, יש יומדין, זה לא יקרה לפעם, בדיוק, הכל בסדר. נכון. לא הכל בסדר, אבל
כן, אבל אז זה העונש ככה לא כל כך- בהתחלה, אני לא חושב שזה היה באסטרטגיה של טראמפ. אני גם לא חושב שמה שקורה היום בשוק הוא משהו שהוא ססטיינבילי לאורך זמן. בסוף ארצות הברית מוציאה המון מהמאגרים גם, והם גם הולכים ומתרוקנים. אז זה לא שהיא יכולה להמשיך בקצב הזה. היא לא מייצרת מספיק כדי להיות עצמאית פלוס למכור. לא, להיות עצמאית כן, אבל האספקה האדירה לעולם זה לא משהו שיכול, אין לה כמויות ייצור שוטפות בסדרי גודל האלה. אז זה יתחבר תכף באמת שאני רוצה להסתכל קדימה על איך יראה שוק האנרגיה העולמי בעתיד, אבל לפני זה, בוא נניח, אוקיי, את אותה הנחה שאנחנו מניחים, אני מניח רוב המאזינים גם מניחים כבר חודשיים, שהנה, שבוע, שבועיים וזה יסתיים. כן. אנחנו כבר רצים עם ההנחה הזאת מלא זמן, אבל בוא נניח שזה קורה. תוך כמה זמן ואיך בדיוק שוק האנרגיה חוזר, אם בכלל, למצב שהוא היה קודם לכן. טוב, אז יש פה שני חלקים נקרא לזה לשאלה או לתשובה. האם הוא חוזר, כי אנחנו יודעים בסוף שוק האנרגיה חי בעיקר על ציפיות. האם הציפיות חוזרות ואנחנו רואים אופטימיות קונסיסטנטית ומאוד טובה לאורך כל הזמן. כל הזמן זה נראה לנו כבר, אנחנו 3 חודשים, כל פעם אומרים לנו תוך שבועיים זה נגמר, והשוק מתמחר תוך שבועיים זה נגמר. ואם היה אחרת היית רואה מחירים של מעל 150 לפני חודשיים נקרא לזה, של נפט כבר. אז זה דבר אחד, ודבר שני זה פרקטיקה. אז אם ניקח לדוגמה משהו הכי, אני חושב, הפגיעה הכי מפורסמת מתחילת המלחמה הייתה במפעל של קטר, של ה-LNG, של הגז הטבעי, מפעל לפן, עצום, הושבת מיידית, כמו שאמרנו, זה 600, זה דחוס פי 600, אז פגיעה באירוע כזה יוצרת פיצוץ אדיר וכו', אז אתה משבית אותו מיד, ברגע שאפילו טילים לא מתעסקים עם הלחצים האלה וכו', ואז הוא הודמם ונפגע, 2 קווים נפגעו, השאר הודממו. החברה הקטרית מאמינה שמרגע סגירת האירוע, לפתוח את הקווים שלא נפגעו ייקח כ-90 יום. 90 יום. 90 יום, ולפתוח ולתקן את 2 הקווים שנפגעו, ייקח בין 3 ל-5 שנים. וואו. זה הסדרי גודל. מה זה בעצם אומר ביום שאחרי הסכם בין ארצות הברית לאיראן, עדיין יש מחסור באנרגיה בעולם. מה עם הפקקים גם במפרץ? אני רגיל שאני נוסע באיילון, ויש תאונה ואני תקוע באיזה פקק, אני המכונית ה-200, מפנים את התאונה, זה לא שמיד אתה מתחיל לנסוע, לוקח זמן לפקק להשתחרר. בדיוק, האוניות, להגיע, לטעון, לנסוע חזרה, אז כלומר להתניע את התהליך הזה, זה כנראה מה שמדברים על לפחות 3 חודשים הראשונים. אחרי זה גם יהיה איזשהו מרוץ, כי מדינות הבינו שיש פה סיכון שלא תמחרו אותו קודם, וימלאו מאגרים. כי מעבר לסין ויפן, אף אחד לא הגיע עם מאגרים מלאים. אירופה היו עם מאגרים ב-30%, הם ממלאים בקיץ עד, נקרא לזה עד כמעט נובמבר, הם ממלאים ל-90%, פה תפסו אותם במרץ, הם מאגרים כמעט ריקים. ארצות הברית גם, היה עוד מתקופת ביידן, שיש לחץ למה לא ממלאים את המאגרים, הם גם לא הגיעו עם מאגרים מלאים. אז אני חושב שקודם כל יהיה איזושהי תקופת הצטיידות וכו'. אז זה עודף ביקוש. אם אני אסתכל עליו, אבל אני אנסה לתרגם את זה למה קורה למחיר הנפט. בדיוק, אז זה אומר שיהיו פה כמה וכמה, נקרא לזה, דברים שימשכו את הנפט למעלה, או ישאירו אותו יחסית גבוה, לתקופה לא כל כך קצרה. לא סביר שנחזור כך מהר למחיר של $60-65 לחבית. אני מקווה שכן, אבל זה ייקח חודשים לא בודדים נקרא לזה. אבל יש כמה דברים מאוד טובים שאתה יודע, זה קצת מצחיק להגיד זה טובים, אבל כמו שהקורונה הכניסה לנו את הזום ואת הפרודוקטיביות וכו', אז גם פה אתה רואה שהביטחון האנרגטי, העצמאות האנרגטית של מדינות, הגיוון מקורות, זה משהו שיש השקעות עתק שהולכות לכיוון של אנרגיה מתחדשת, והגירה וייצור מקומי, וזה דברים שהם מאוד טובים, גם להתנתקות מהנפט, וגם לגיוון מקורות, אתה יודע, מתחדשים, פחות... זה היה עוד לפני ודי נפסק, גם עם הכניסה של טראמפ לשלטון, זה כל הסיפורי אנרגיה ארוכה, וקצת ירד. בארצות הברית, באירופה אתה רואה שזה היה חזק, וזה עוד התחזק, אבל זה בגדול בגלל
שאין להם נפט וגז. אז כלומר, הביטחון האנרגטי שלהם, הייצור המקומי יכול להיות רק מאנרגיות מתחדשות. במזרח הרחוק אתה רואה, נגיד, מעצמת ענק, כמו קוריאה, שעושה שבבים, והחברות הבינלאומיות שלה, של סמסונג ויונדאי ואסקי וכו', הן מוכרות בעצם להייפרסקיילרס, שכן מאוד חשוב להם ESG, וכן מאוד חשוב להם אנרגיות ירוקות וכו' וכו'. עד היום ככה קצת קצת ג'ינגלו בעניין הזה. היום הם משקיעות עתק באנרגיה ירוקה, כי זה הפך להיות כבר משהו שהוא יותר ביטחון אנרגטי מייצור רגיל. אז תחשוב על קוריאה, בקוריאה אולטרה מודרנית, שיעור האנרגיה המתחדשת הוא 10%, זה כלום. זה הכל? זה הכל. אז היום אנחנו רואים שמזרימים... מדינות שכל האפים תלויה מאוד באנרגיה מכל העולם. יפן הכריזה לא מזמן על תוכנית של עשור, של 150 טריליון ין, זה בערך $1 טריליון בעשור של הממשלה וגופים פרטיים, להשקעה באנרגיות, שרשרות הספקה ודקרבוניזציה, גם של התעשייה וגם של התחבורה. אז המגמות האלה ימשיכו והתחזקו מאוד, כי עכשיו זה כבר לא nice to have. מישהו שהם... מעניין. אז יפה, אז הבאת אותנו באמת למצב של איך נראה העולם האנרגטי בעתיד, אחרי שהפקק ישתחרר, מה שנקרא. עוד שאלה שעולה בדיוק בעניין הזה, ואני חשבתי על זה המון, עוד בתקופה של המשבר באוקראינה, במשבר האנרגיה שהיה אז, והבנה שהאירופאים הבינו ב-2022, שדי, אי אפשר להיות תלויים ברוסיה. נזכיר ש-50-60% מהנפט והגז, למשל גרמניה, הגיעה מרוסיה. וברגע שהתחילה המלחמה, הם הבינו שזה לא יכול להמשיך ככה, ובשנתיים-שלוש האחרונות, לפני האירוע באיראן, ראינו תוכניות אירופאיות מאוד גדולות של באמת גיוון גם לאנרגיה ירוקה, אבל גם להרחבת ההיצע של אנרגיה מסורתית. אם זה במסופים נוספים של LNG, אולי סוף פעם נגיד, ברגע שמגיעה האונייה הזאת של הגז הקפוא, לא יודע אם קפוא זו המילה הביולוגית נוזלי. פיזיקלית הנכונה, הוא גז נוזלי, כן? האונייה הזאת צריכה לחנות במסוף מאוד מיוחד, שעולה המון כסף, ולהפוך את זה חזרה לגז, ואז מזרימים את זה בצינורות. אז השקיעו המון כסף בצינורות האלה, בהרחבה של הצינורות שמגיעים מהים הצפוני. סביר להניח שנראה עוד פעם תהליך כזה, מתוך הבנה של העולם, בטח של אסיה, שאי אפשר להיות תלויים יותר במדינות המפרץ, ובמיוחד באיראן. כי כאילו נראה שהסיפור הזה של לסגור את מצר הורמוז, הפך להיות קלף שהוא לא נשק יום הדין. עוד פעם יהיה קצת מתח, יסגרו את המצר. נכון, תראה, איתות מאוד, קצת שונה, אבל מאוד משמעותי היה אתמול עם החות'ים, שאיזושהי אונייה שקשורה לישראל, שעוברת בבאב אל-מנדב, שזה המיצר השני לכיוון תעלת סואץ, היא בסכנה. עכשיו, זה בעצם אף אחד לא יודע מה זה בדיוק אומר, קשורה לישראל וכו', זה מייצר המון אי ודאות, וזה בדיוק הבעיה. כי ברגע שאין ודאות, אתה חושש מכל סנריו מוזר ככל שיהיה. אז אני חושב שבאמת יש פה אלמנט שילכו על גיוון. ילכו על גיוון מקורות, יש גידול, אני שמעתי בגרמניה שמדברים על בנייה של כמעט 10 ג'יגה של תחנות גז. אבל זה במקביל, אבל זה לא להעלות את שיעור הייצור מגז בסך הכל. כלומר, הרבה יותר מזה הולך לבנות אנרגיה מתחדשת. ואתה רואה את אירופה מבינה שהיא הולכת למחסור באנרגיה, ובונה המון אנרגיה מתחדשת, עוד לפני שהגיע שיא ההיצע, שאנחנו צופים אותו בעתיד יותר. הדאטה סנטרים היום נבנים כמו פטריות אחרי הגשם, אבל הם עדיין לא צורכי חשמל. אז אתה, לצורך העניין, אם אני אתן לך דוגמה, בספרד, שיש בה הרבה אנרגיה סולארית, בעולם של האנרגיה סולארית יש נתון שנקרא מחיר אפס. כמה שעות ביום או בשנה, המחיר של האנרגיה אפס, כי בפיק, בסוף, אין לך לשפוך את האנרגיה, אתה לא יכול לאגור אותה, ב-2024 היה 12% מהזמן,
שאתה לא יכולת למכור בעצם, מחיר אפס. ב-25 זה כבר היה ל-30 וקצת. זה אומר שיש עדיין עודף היצע בטח בפיק. היום בספרד נגיד לא שווה לבנות אנרגיה סולארית, אלא אם כן היא משולבת עם בטריות. אז המטוטלת הגיעה למצב שהאנרגיות המתחדשות כבר באיזשהו פיק, ועכשיו חייבים לבנות הרבה מאוד טכנולוגיה של אגירה. של אגירה, אז היום יש השקעות עתק באגירה שתוריד תשטח את הפיק נקרא לזה, ואז עוד פעם יבנו, ובסוף, הרי אידיאלי היו לבנות את שניהם במקביל, זה לא נעשה, אז היום המטוטלת קצת זזה, וזה ימשיך, ובמקביל יבנו גם אנרגיות. ומה עם שינוי יבשתי? נגיד מסעודיה, איראן, כל מדינות המפרץ, יבשתית לאסיה, זה משהו שהוא אפשרי? תראה, יש המון פרויקטים שמדברים על זה. יש בעצם עוקפי הורמוז, שתי יציאות מאוד גדולות, אחד פוג'רה שלכיוון הודו, מהאמירויות לכיוון הודו, שתכף ניגע אולי בזה בפרויקט האיימק, והשנייה של ערב הסעודית שעוקפת בעצם גם את מצר באב אל מנדב ומגיעה ישר לסואץ. הם הגדילו מאוד את הפעילות, אבל האיראנים הפציצו גם את שתי יציאות האלה. אבל אין ספק שזה הולך להיות משהו שהם יגדילו וכולי. יש המון פרויקטים שמדברים עליהם במחשבה בשלב תכנון מאוד ראשוני, אבל לכאורה צנרת נפט מערב הסעודית שתגיע לכיווננו, לדרך ירדן או עקבה או כל האזור הזה, תגיע אלינו ומאיתנו לאירופה או בדיוק, זה משהו שהוא חייב להיות על השולחן. גם שלנו, גם שלהם, הם בהחלט... זה אולי חלק מהשיחות של הסכמי אברהם וכל מה שקורה עד משמעית. הגיאופוליטית. נכון, אז זה צנרת נפט. נרחיב טיפונת על האיימק, שהזכרתי את האיימק, זה אינדיה מידל איסט קורידור. זה בעצם מסדרון אנרגיה ותשתיות דרומי, יש את הצפוניים של רוסיה או סין דרך טורקיה לאירופה, וזה בעצם החלופה הדרומית, שנעשתה בעצם החתימה הראשונית, הייתה בממשלת ביידן בספטמבר 23. שהרבה דובר על זה שזה משהו שהוא מאוד בעייתי לאיראן ולבנות בריתה, אז זה היה חודש לפני אוקטובר. בטיימינג ישראל מאוד. סעודיה להסכמי... בדיוק. אז זה בעצם החוליה החסרה של ישראל, סעודיה, הקונטקט הזה, ואז מדובר בעצם באמת על מהודו לאמירויות, בשינוע ימי, ומהאמירויות בעצם בשינוע יבשתי, דרך ערב הסעודית, ירדן, ישראל, ומחיפה שוב, בשינוע ימי לאירופה. אבל אני חושב שהציפיות לדבר הזה, הם חלק משמעותי ממה שקרה לשער חליפין שקל דולר. נכון. לשנה האחרונה. נכון, של כל הסכמי אברהם. בורסה. ההבנה שאם נצליח לעשות הסכמי אברהם מול סעודיה, המשמעות היא באמת יציאה לדרך של הפרויקט הזה, שזה אומר עשרות אם לא מאות, הכל כזה, זורקים לאוויר, של מיליארדי דולרים שהגיעו לישראל ולאזור בשביל לבנות את התשתיות האלו. נכון, שזה תשתיות פיזיות במקביל לתשתיות דאטה, והרי בסוף האמירויות וערב הסעודית מאוד חזקים בעולמות הדאטה סנטרים, AI וכולי, ומעבר מקביל של קישוריות דרך ישראל לאירופה הוא משהו שהוא כמעט פרייסלס. יפה, אז בזה אני רוצה לסיים. אוקיי. דיברנו על נפט, דיברנו על גז טבעי, דיברנו על אזור המפרץ ועל אסיה, ודיברנו על הכל, ולא דיברנו על המהפכה הכי גדולה שקורית היום, וזה מהפכת ה-AI, וכשמסתכלים קדימה, אני חושב שברור לכולם, שה-AI הולך להיות חלק מהחיים שלנו, בכל מקום, בכל ענף, בכל דבר, רק שזה דורש רמה אנרגטית מאוד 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 גבוהה. אנחנו רואים את זה כבר היום, איפה שמקימים דאטה סנטר, למשל בארצות הברית, מדברים על זה המון, מחירי החשמל לאזרחים קופצים בעשרות אחוזים, כי יש מחסור בחשמל, ואז מחפשים פתרונות אחרים, קורים גרעיניים קטנים, כל אחד מביא, אילון מאסק מדבר על בכלל דאטה סנטרים בחלל. האם לדבר הזה, האם יש לנו יכולת
אנרגטית, לבנות עולם שבו יש AI שוטף ושימוש שוטף ב-AI. אני אזכיר שכשדיברנו על האינטרנט בשנות ה-90, אני זוכר את המודם 56K שלי, שהיה מצפצף כזה, ובשביל לראות תמונה במחשב היינו מחכים 3 דקות שהפיקסלים יוטענו, והיום אנחנו רואים סרטים ככה מהטלפון. סביר להניח ש10, 15, 20 שנה מהיום, גם השימוש ב-AI ידרוש הרבה, כאילו אנחנו נשתמש בהרבה יותר תעבורה, ואז אולי זה דורש הרבה יותר אנרגיה. איך זה יקרה? כן, אז ה-AI עושה מהפכה אדירה, כלומר אנחנו מדברים על דאטה סנטרים וכולי, דאטה סנטרים הרי קיימים כבר זה עשור, אבל דאטה סנטרים של לפני עשור זה של ענן, זה בעצם חוות שרתים, שבמקום שרתים פיזיים ריכזו אותם במקום אחר. היום הדאטה סנטרים זה עולם אחר לגמרי, והוא בעצם כוח חישוב. והכוח חישוב הזה, אנרגיה. בדיוק, ה-Blackwell יכול לפרוט העברה עכשיו, והצ'יפ הבא של NVIDIA יהיה כבר בצריכת אנרגיה אדירה. דאטה סנטר שנבנה לפני 5 שנים, עם קירור אוויר כבר לא רלוונטי, הוא מתאים למשהו אחד. היום אתה כבר צריך קירור נוזלי, והדאטה סנטר עצמו השתנה מאוד, ואתה רואה גם מי מייצר אותו, כלומר זה התחיל בתור נדלן, והזכרת לפי מטראז', והיום אתה מזכיר לפי קילוואט. אז כל העולם הזה משתנה, ומי שמייצר, זה באמת, מי שבונה, או מיוזם היום, בעיקר זה באירופה, אתה רואה את זה בארצות הברית, זה חברות אנרגיה. בארצות הברית יצא לא מזמן איזושהי רגולציה של bring your own, לפחות ב-PGM, לא משנה, bring your own energy. אם אתה רוצה לבנות דאטה סנטר, תדאג לאנרגיה. לא תיקח מאזרחים. כן. אז אתה יודע, בסוף, ההיצע זה היצע, ואתה יכול להוציא, ומה שלא נכנס לשוק הוא הלך לדאטה סנטר, אז כן משפיע. בסוף אי אפשר להתמודד עם זה, אתה חייב לבנות, אבל כן, יש לנו, אתה רואה, אני אקח לדוגמה את אירופה, אתה רואה איפה זה נבנה. אז יש פיק אדיר של דאטה סנטרים, שהולך לנורדיות, כי בנורדיות יש לך קירור כמעט בחינם, בהרבה מאוד זה, ושטחים עצומים. הבנייה שם של אנרגיות, גם מתחדשות וגם הידרו, אם זה בנורווגיה וכו', הוא מואץ, הוא יחסית מהיר. העולם מתקשר, כלומר באירופה אתה רואה אינטרקונקטורינג, חיבור של רשתות החשמל בין מדינות כדי לשנע, כדי שתוכל להעביר גם מדרום אירופה, צפונה, בשעות השיא של הסולארי, לדוגמה וכו'. אז השוק מתחבר, עולם החשמל מאוד מאוד משתנה בעולם, במובנים האלה, אבל במקביל יש גם את מה שאנווידיה כל פעם מדווחת בדיווחים שלה, על ההתייעלות, כלומר על זה שעל אותה כמות אנרגיה אתה יכול להגדיל את החישוב, וזה יהיה חייב להיות חלק מהפתרון, כי בסוף אין אלכימיה בעולם הזה. כן. אז אנחנו נראה, אין ספק שצריכת החשמל תגדל, אין ספק שאי אפשר באנרגיות מתחדשות או משהו כזה להדביק את הכל, אבל זה יעבוד בשני הכיוונים. מי שמייצר וצריך את החשמל יצטרך להתייעל, ומי שבונה יצטרך להתייעל. ענף האנרגיה מעניין לא רק בטווח של המלחמה באיראן, נכון? הפך את העולם הזה למאוד מעניין, אבל גם כשהיא תסתיים ודברים יחזרו למקומם, יש פה אתגרים מאוד גדולים. שנים קדימה, בעיקר בגלל AI. והיזמות בתחום האנרגיה, דרך אגב, שכלומר היא נראית כאילו פחות, אבל יש התקדמות אדירה. כלומר, אם אתה מסתכל בעשור האחרון, עלויות של פאנלים סולאריים, של בטריות, של רכבים חשמליים, ירדו ב-75%. אז כלומר, זה גם עובד ככה, ויותר קל לבנות. כן. מעניין מאוד. ניסן, קודם כל, תודה רבה. תודה לך. היה מאוד מאוד מעניין. תודה גם לכם. כל מי שמאזין וצופה, שמחנו להיות פה, ואנחנו באגם לידרים נשמח ונעשה עוד וובינרים כאלו, במטרה לתת לכם כמה שיותר מידע והשערה בתקופה מאוד לא פשוטה בכלכלה העולמית. תודה רבה.